פעם שאל הרבי באמצע ההתוועדות, למה הדרוזים שמשרתים ביחידות קרביות לא רושמים אותם בתעודת זהות כמו יהודים? למה? זה כמו שאלה ריטורית כזאת. כן? אז הרבי אמר, אתם יודעים למה? כי הם ביקשו שלא יתערבו בעניינים שלהם. ובעצם מה שהוא רצה להגיד, הוא רצה להעביר מסר לכמה מראשי המדינה, זה שיש לכם כל מיני שיקולים זרים. אבל הקדוש ברוך הוא מציל אתכם ואותנו מהשיקולים שלכם, כאשר הוא לא נותן את האופציה אצל הצד שכנגד, אצל הצד השני. טיעון כזה אמר הרבי גם בנוגע להעברת שטחים. אז הוא אמר הרבה פעמים שמבחינתכם הייתם נותנים, אבל פשוט אין מי שרוצה לקבל. כשאתם מנסים להציע, הם לא רוצים לקבל. אז זה שיש הצלה לארץ ישראל הרבה פעמים, זה כתוצאה מהם שהם לא רצו לקבל, ולא ממכם שאתם לא רציתם לתת. למדתי מזה מסר מאוד חשוב לחיים. ישנם מצבים שהם מצבים לא מתוכננים מצדך, אלא אתה נאלץ אליהם. והנאלץ הזה הוא מאוד טוב בשבילך, הוא מציל אותך, מציל את החיים שלך. אתה לא עושה את זה בכיוון שאתה רוצה, אתה עושה את זה בגלל שאתה נאלץ. ואף על פי כן, זה הצלחה, וזה הצלחה איומה, זה הצלחה חזקה מאוד. כי לא תמיד האדם יודע מה טוב בשבילו, לא תמיד האדם יודע על בוריו מה טוב בשבילו. אז הגורל והמזל, ואנחנו נגיד האלוקים, בגימטריה הטבע, שומר הרבה פעמים את האדם מהטעויות שהוא עלול לעשות לעצמו, והמחדלים שהוא יכול חלילה וחס להכניס את עצמו אליהם. הנקודה הזאת קשורה באופן ישיר לנישואים. אנחנו היום משוחחים על הזוג הראשון של הבריאה, אדם וחווה. זוג שהקדוש ברוך הוא יצר אותם, כמו שאומרים, בידיו. את אדם הראשון כאפר מן האדמה, את חווה כעצם מהאדם הראשון, אבל הם לא נולדו, שניהם נוצרו מהקדוש ברוך הוא. אני שואל את עצמי לא פעם, בן אדם הולך להתחתן, כשאני אומר בלשון זכר, אני מתכוון לשון זכר ולשון נקבה, אני משתמש בלשון אחת, בחור או בחורה הולכים להתחתן. הם מכירים את עצמם 18, 20, 22, 30, 40, 50, וכל אחד בזמנו, מתי שמתחתן. פעם ראשונה, פעם שנייה, לא משנה. אבל ברגע שהבן אדם הולך להתחתן, שיעשה רגע חשבון נפש עם עצמו. אני עם עצמי מסתדר, הסתדרתי, 50 שנה, 30 שנה, 40 שנה, אני מכיר את עצמי. אני עם עצמי כבר מסודר, אני עם עצמי מרגיש שאני בסדר, שהולך לי, שאני חי בשלמות פנימית. הרבה פעמים האדם לא מסתדר אפילו בין הקשר שבין הראש שלו ללב שלו. תחשבו, כולנו יודעים שלאכול מטוגנים ולאכול כאלה וזה, זה לא בריא. אז זה מה שאנחנו מבינים כאן, אבל זה מה שאנחנו עושים בפה, בפועל, אוכלים, עושים מה שבא. הרוב האנשים, יש יוצאים מן הכלל, אבל הרבה מאוד אנשים לא עומדים בפיתוי הזה, אוכלים מה שטעים, מה שנוח. אז האדם הרבה פעמים לא מסתדר עם עצמו, אפילו עם הגוף שלו לא מסתדר. מי מדבר על זה שהנשמה לפעמים רוצה משהו אחד, הנפש רוצה משהו אחד, והגוף רוצה משהו שני, והקשר ביניהם הוא לא פשוט. אז במשך כל השנים אתה מכיר את עצמך, ואתה עם עצמך לא מסתדר עדיין ב-100%. אז אתה הולך להסתדר עם עוד אחד, עוד אחת, הולכים להתחתן, לא מבין, עם עצמכם לא, ואתם הולכים להתחתן עם מישהו אחר? אז מה יענה לך בן אדם? הוא יענה לך בסדר, אבל יש מצבים של אין ברירה. אני צריך להתחתן, אני רוצה להקים משפחה, יש לי צרכים גם כן פיזיים, יש צרכים נפשיים, אין לי ברירה, לכן אני מתחתן. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא יצר את האדם, כמו שהתחלתי קודם, שיש לו בחיים מצבים של אין ברירה, וזה טוב. זה מצב אין ברירה שהוא מכניס את האדם לאיזשהו מקום טוב, מקום חיובי. ואז באיזשהו מקום הוא בוחר את הבחירות לאו דווקא מתוך הבנה והשגה. אז אדם הראשון, אנחנו מדברים היום על אדם הראשון, אדם הראשון
לפי התיאור, ואני מבקש, אל תשאלו אותי על זה, כי זה נושא לשיחה בפני עצמה, זה לא הנושא שלי היום, אז אני מקדים את ההקדמה הזאת. האדם הראשון ניסה להתחתן עם כל הבעלי חיים. ניסה. חיפש בת זוג אצל כל הבעלי חיים. זה לא הלך לו, עד שהגיע אליו חווה. ואז הוא אמר, אוי, זה בשבילי, זאת הפעם, עצם מעצמה ובשר מבשרי, אלא זאת עיקרי אישה, כי מאיש לוקח הזאת. אז גם הניסויים הראשונים של האדם הראשון התחילו על בסיס כזה, תשמע, ניסיתי, לא הלך, בלית ברירה, לקחתי אותה, כי זה היה הבסיס, גם היא יכולה להגיד אותו דבר, בלית ברירה. והדבר הזה באיזשהו מקום, אנחנו עושים שאלות רק בסוף, כי אחרת זה מאבד את הרצף מכילה. וזה, הייתי אומר, שהנקודה הזאת היא גם כן חזרה על עצמה שוב. אתם יודעים שאדם הראשון הוליד ילד ראשון, קין, ילד שני, אבל. קין הרג את אבל. כל הזרע של קין נכחד במבול, חוץ מאישה אחת שקראו לה נעמה, אשת נוח, שהיא ניצלה בתיבה. ואחר כך 130 שנה, האדם הראשון וחווה חיו בפירוד, זה מזה 130 שנה חיו בפירוד, ואחרי 130 שנה, הקדוש ברוך הוא רצה שיביא עוד ילד, אז הוא הכניס בו איזושהי תאווה רצינית יותר, ואז הוא הביא עוד ילד שממנו הושתת כל העולם, שקראו לו שט. אז הילד הזה ממנו נוח, וממנו כל הבריאה אחר כך. אז לא אבל ולא קין, אלא משהו של אילוץ, משהו של ברירה. ואנחנו כאן, בגלל האין ברירה הזה של שט, בגלל אדם הראשון, 130 שנה אחרי זה, מתברר שישנם הרבה דברים בעולם שבנויים על האין ברירה. ודוד המלך אומר את זה בתהילים, תדע לך, אתה האדם, יש לך נטייה כזאת תמיד, אני לבד, הילדים מהגיל קטן, לא, אני רוצה לבד, לא, לבד, לבד, תנו לי לסדר לבד, אני רוצה לנסוע לבד, אני רוצה לבד, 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 ואחר כך זה בגיל הנערות והבגרות, עוד יותר לבד, לבד, האדם רוצה להיות, לעשות לבד. והקדוש ברוך הוא הרבה פעמים אומר, תשמע, זה טוב לעשות לבד, אבל אתה צריך לדעת ששום דבר בעולם אתה לא תצליח באמת לקדם, אם זה לא יהיה שילוב של כמה כוחות ביחד. ובלשונו היקרה של דוד המלך, כי ברבים היו עימדי. אם אני רוצה להצליח, אני רוצה לבנות משהו ברבים. צריך פה הרמוניה, צריך פה השקעה. אני צריך לקבל הרבה עוצמות. התנ"ך מספר לנו שהייתה אישה אחת, הייתה אישה של הנביא עובדיה. היה בעלה, הוא הציל הרבה נביאים, 50 במערה אחת, 50 במערה שנייה, באותו זמן שאיזבל הרגה את כל נביאי ישראל. ואחרי שהיא הצילה, הוא הציל עובדיה הנביא, הוא נפטר, והוא השאיר אישה, אלמנה וילדים. ומכיוון שהוא היה צריך הרבה כסף כדי לפרנס את הנביאים האלה במערות שהוא שמר עליהם, אז הוא לבא כסף מאחאב, המלך, הלא צדיק שהיה אז בעם ישראל, והגיע הזמן לפרוע את התשלום והוא כבר נפטר, אז הוא הלך, אחאב, לבקש את הילדים שלה שהם יהיו לו לעבדים. והנושה בא לקחת את שני בניי לעבדים, הולכת האישה ובוכה לתלמיד של אליהו, אלישה, ואומרת לו, מה אני יכולה, מה אפשר לעשות? ואז אומר לה אליהו דבר מעניין, אלישה, סליחה, אומר לה דבר מעניין, אומר לה, גברת, יש לך משהו בבית? היא אומרת, יש לי קצת שמן, קצת קמח. אז הוא אומר, תשאי לי הרבה כלים מהרבה אנשים, ואת תראי, תשפכי לכל הכלים מהשמן, השמן לא ייגמר, הקמח לא ייגמר, נתן לה ברכה, והברכה הזאת היא התקיימה. אבל הוא משתמש שם בביטוי כלים ריקים, אל תמעיטי. תאספי הרבה כלים, מכל שכנייך. אתם יודעים מה הקבלה אומרת על הסיפור הזה שלה? שכל בן אדם שרוצה להצליח בחיים שלו, הוא צריך לאסוף הרבה כוחות מהשכנים גם. גם מהשכנים, מהמכירים, מכל האנשים שמסביב. אתה צריך עזרה. לפעמים אתה ככה מלמעלה מסתכל על האנשים, אתה שואל את עצמך, מי הם בכלל? מה הם שווים? הם כלום ניקים. הם כלים ריקים. איך הישראלים אומרים? פושטק. פושטק זה מילה ביידיש. פוסט. ריק. אדם ריק. זה פושטק, ריק, זה נלקח, הם שיכנסו את כולנו, עזוב אותך, יורצייט. בקיצור, העניין זה שבאיזשהו מקום,
האדם, האדם מסתכל על האנשים מסביב ואומר, הם ריקים, מה יש לי לקחת מהם? ריקניים. אז באים ואומרים, כלים ריקים, אל תמעיטי, תדע לך שגם האנשים שנמצאים סביבך, שאתה רואה אותם שהם ריקים, שהם לא שווים שום דבר, האנשים האלה יש בהם הרבה לעזור לך, לסייע לך, לקדם אותך. זאת אומרת, אל תחשוב לרגע שאתה עם עצמך לבד תצליח, אתה לא יכול להצליח לבד, אתה חייב עזרה גם מאחרים. השאלה העיקרית היא, איך אנחנו יכולים להסתדר בתוך חיי זוגיות כמו שצריך. ואנחנו רוצים ללמוד את זה מאדם וחווה, כי אנחנו אומרים שאם אנחנו נקראים בני אדם, אז סימן שמשהו מההשראה ממנו וממנה אנחנו יכולים לקבל. אז בברכות שאומרים תחת החופה, שמברכים את החתן ואת הכלה בשבע הברכות שתחת החופה, אחת הברכות אומרת ככה, שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. פירוש העברי, אנחנו מבקשים מאלוקים, תשמח את החתן והכלה שעומדים כאן לפנינו, תשמח אותם, כמו ששימחת את אדם הראשון ואת חווה בגן עדן. כמו ששימחת אותם, תשמח גם את אלה. מה הייתה השמחה המיוחדת שהייתה לאדם וחווה בגן עדן? יש פה רעיון עמוק מאוד. השמחה הכי גדולה שיש לנו בחיים זה התרת הספקות, שאנחנו יודעים ב-100% שאנחנו צריכים לעשות X ולא משהו אחר. זה, אני הולכת על זה, אני הולך על זה עד הסוף, אין לי שום ספק, זה מה שאני צריך לעשות. איזה כיף, זה הרגשה כל כך מאושרת שהאדם יודע מה הוא צריך לעשות. כאן אנחנו מגיעים לאדם וחווה. אדם לא הייתה לו אופציה לאישה אחרת, חווה לא הייתה לה אופציה לאיש אחר, היה רק אחד בעולם, אז לא היה ברירה. הם היו בטוחים שזה השידוך שלהם, או זה הזיווג שלהם, שאילו הם החיים שלהם, לא היה להם שום ספק. השמחה שלהם אחד בשני הייתה כל כך גדולה, משום שהיא לא הייתה מעולה בשום ספק, האם זה שלי או שזה לא שלי, האם זה נכון לי או לא נכון לי, לא היה שום ספק. אז אנחנו מאחלים לחתן והכלה שעומדים לפנינו, כשמחך יצירך בגן עדן מכן, אנחנו מברכים אותך, תשמחו גם אתם, כמו שהם שמחו והם האמינו והם ידעו והם הרגישו, אין לי משהו אחר, רק זה ואין שום דבר, אין בעולם אף איש אחר, אין אף בעולם אף אישה אחרת, זה המצב, זה העניין. כמו בנות לוט שאמרו, אין יותר אף אדם חוץ מאבא שלהם, משהו מיוחד. זה גורם לאדם שמחה הכי גדולה שיכולה להיות. אם אנחנו מקשיבים למה שאני מדבר עכשיו, יוצא שבעצם השמחה הכי גדולה של האדם זה ממצב של אין ברירה. אני נשוי כי אין לי ברירה, אבל אז אחרי האין ברירה יכולה להיות השמחה האמיתית. מגיעה השמחה שאני קורא לה שמחה של שלמות, או יותר נכון שמחה של השלמה. וכאן בעצם אנחנו עומדים בפני איזושהי נקודה שהיא נורא נורא, נכיר את עצמנו, חברים, אנחנו צריכים לדעת מי אנחנו. אנחנו כבני האדם נורא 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 בעייתיים. אתם יודעים למה אנחנו דומים? אנחנו דומים לשמיים. המדרש אומר שכשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, היו השמיים הולכים ומתפשטים, הולכים ומתפשטים, הולכים ומתפשטים, עד שגער בהם הקדוש ברוך הוא ואמר להם די. הוא שאמר לעולמו די, ברגע שהוא אמר להם די, הפסיקו הגלקסיות להתרחק אחד מהשני, די, מספיק. ואומרת תורת הסוד, שמאז הוטבע בכל הבריאה, תנועת נפש ראשונית, ראשונית אני מדגיש, תנועת נפש ראשונית, התפשטות עוד ועוד ועוד ועוד, ללא שום הקבלה. מה אתה רוצה? הכל. אתה נכנס, אתה רואה צלחת, אתה רואה שולחן ארוך, מה אתה רוצה לאכול? את הכל. צלחת עם עוגות, את הכל אני רוצה. בעיניים, רוצה לאכול את הכל. רוצה להשיג את הכל. אתה רוצה, אתה מסתכל בתמונות נוף, אני רוצה לבקר בכל המקומות האלה. מותק, לא יספיקו לך הימים שיש לאדם לחיות כדי לעשות את הכל, אבל האדם רוצה לבלוע את הכל. התנועת נפש של האדם זה שהוא רוצה את הכל, למה? כי היו השמיים הולכים ומתפשטים, כי התנועת נפש הראשונה של הבריאה הייתה עוד ועוד ועוד ועוד. אתם לא מאמינים לי?
אדם הראשון ישב בגן עדן, תדמיינו את המלון הכי טוב שיש בעולם. גן עדן היה יותר מזה. הוא יושב שם רגל על רגל, מעשן נרגילה, ומלאכי השרת סולים לו בשר, וסוחטים לו יין, והוא אוכל ושותה והכל טוב, ואז מביאים לו גם כן אישה, הכל, איזה כיף. ואז מה? ואז מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, ואומר לאלוקים, אתה יודע מה? האישה שהבאת לי, היא הכניסה אותי לכל הברוך של החיים. האישה אשר נתת עימדי היא. אומר רש"י, כאן כפר בטובה. אתם יודעים מה רש"י מלמד אותנו כאן? שכשטוב לך, וכשיותר מדי טוב לך, וכשעוד יותר טוב לך, אתה בטוח הולך לטעות עכשיו. אתה יכול לקחת את הדבר הכי טוב שנתן לך הקדוש ברוך הוא, ולהגיד, זה הדבר הכי לא טוב שקיבלתי. סליחה שאני אומר את זה, האדם הופך להיות פסיכי, או בלשון הרחוב מסתול, כשיותר מדי טוב לו. וזה מה שהתגלה כשהאדם הראשון היה בגן עדן. התגלה שהוא הפך להיות מסובב. הפך להיות מסובב. ואז אומר על אלוקים, אני לא מעניש אותך. צא החוצה ותסתכל על הגן מבחוץ. ותתחיל לעבוד, לחרוש ולזרוע. וקוץ ודרדר תצמיח לך. ואז כשתאכל איזשהו פת קיבר, אתה תתחיל להבין מה זה נחת בחיים. ותוכל להגיד, זה טוב, זה לא טוב. כי אתה לא מבין. כי כשטוב לך, וכשנותנים לך אור ירוק להתפשטות והתפשטות ועוד ועוד טוב ועוד טוב ועוד טוב, אתה לא יודע להעריך את זה נכון. ואם אתם שואלים אותנו למה אנחנו מחכים עכשיו, כולם אומרים מחכים למשיח, מחכים שיבוא גאולה. אז למה מחכים? אתם יודעים מה זה גאולה? אתם יודעים מה זה משיח? שאנחנו נפסיק להיות כאלה פסיכים, ושאנחנו נוכל להכיל טוב ועוד טוב ועוד טוב ולהישאר שפויים. ועל זה אנחנו עובדים כבר למעלה מ-6,000 שנה. על הנקודה הנפשית הפסיכולוגית הזאת. למעלה מ-6,000 שנה אנחנו עובדים על הנקודה הזאת. מתי כבר אתה האדם תבין שגם כשאני אתן לך את הכל, תישאר שפוי ואל תערוס את כולם סביבך. ואל תיפול בפח ואל תפיל אנשים אחרים בפח ותישאר עם מוח ישר ולא עם מוח עקום. אף על פי שיש לך הכל. מעטים הם האנשים שצולחים את המבחן הזה, שיש להם גם כסף, ויש להם גם בריאות, ויש להם גם כל מה שאפשר לצפות פה בעולם, והם נשארים אנשים טובים, בגובה העיניים, ענבים, חיוביים, שמחים, יוצרים, פרודוקטיביים. מעטים הם האנשים בעולמנו שמצליחים לעמוד במבחן הזה. זה המבחן של כולנו. זה המבחן שכשאנחנו רואים מוכנים לגאולה, לא מוכנים לגאולה, זה המבחן, זה הנקודה. האם אנחנו מסוגלים לעמוד גם במצב כזה שהכל יש, ואף על פי כן אנחנו מכווננים כמו שצריך. אז מהו הסוד? איך אנחנו יכולים להגיע למצב כזה? מילה אחת, מיקוד. מתברר שאם האדם רוצה שיהיה לו הכל, ובסופו, וגם בנוסף לזה שיש לו הכל, הוא גם נשאר שפוי, הוא צריך ללמוד למקד את עצמו. אין מה לעשות. האדם חייב למקד את עצמו, לדעת טוב מאוד, זה מודעות את עצמית, מה אני כן ומה אני לא. אם תדעו מה אתם כן ומה אתם לא, ולא תתביישו להגיד מה אתם לא, אז אתם תפתחו את הנפש שלכם להפליא. וזה גם קשור לניסויים. השדכן הראשון היה אליעזר עבד אברהם, שמחפש שידוך ליצחק. הוא מצא את רבקה על עין המים. וכשהוא מוצא, הוא מספר את הניסים שהיו לו, והוא אומר, ואבוא היום אל העין. אומר רש"י, כשאליעזר הגיע אל העין, זה היה באותו יום שהוא יצא, באותו יום הוא הגיע, אף על פי שהמרחק של ההליכה זה מרחק של ימים. מארץ ישראל לחרן, ימים. הוא באותו יום הגיע, היה לו קפיצת הדרך. הביטוי שרש"י משתמש, מכאן שקפצה לו הארץ. מה זה קפצה לו הארץ? יש קפיצת הדרך. בדרך כלל משתמשים בספרות היהודית העתיקה, משתמשים במושג קפיצת הדרך. אצל אליעזר כתוב שקפצה לו הארץ. אז אנחנו יודעים שהתנ"ך כולו זה טרמינולוגיה. אתה צריך לחפש את המושג ולפצח אותו. המושג ארץ, מהו? אומרים חז"ל, מדוע נקרא שמה ארץ? כדור הארץ. למה הוא נקרא ארץ? מפני שרצתה הארץ, רצתה לעשות רצון קונה. זה בא לידי ביטוי, זה שהיא הצמיחה את העצים ואת העשבים ואת הפירות. הארץ זה מלשון רצון. הארץ רצתה לעשות רצון קונה. וכאן נכנסים בעלי הסוד ואומרים לנו, בואו תשמעו סוד. כל פעם
שהאדם ישלים עם עצמו. מהו רצון הקל? מהו רצון האלוקי ממנו? באותו רגע שהוא ישלים, הארץ מתחילה לקפוץ לו. מה הפירוש? הרבה פעמים אתה פוגש אנשים שאומרים, הכל תקוע בחיים, לא זז כלום, מחפשים שישתנה משהו, מחפשים שתהיה ברכה, מחפשים שתהיה ישועה, ושום דבר לא קורה, וזה נורא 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 מתסכל. אומרים, הארץ אצלך תקועה, היא עומדת במקום אחד, היא לא מסתובבת, היא לא מתקדמת. אתה רוצה קפיצת הדרך? אתה רוצה קפיצת הארץ? אתה רוצה שהחיים יתחילו לזרום? אם אתה תלמד מאליעזר, אתה תצליח. מה יש ללמוד מאליעזר? אז בואו אני אגלה לכם. אליעזר היה צאצא של חם, היה שם חם יפת, הילדים של נוח שיצאו מהטבעה. אליעזר הוא צאצא של חם. אברהם אבינו הוא צאצא של שם, על שם זה אנחנו נקראים שמים. אברהם אבינו שם, העבד שלו אליעזר חם. אליעזר הייתה לו בת מקסימה. הוא רוצה אותה לבן של האדון שלו, ליצחק. אברהם אומר לו, לא, אני רוצה שתיקח מהשבט שלי, מהמשפחה שלי, מהשם, שמים, רק שמים, אל תביא לי מחם. ככה. גזעניות, מההתחלה אנחנו התחלנו ככה את הזה. לא רוצה שתיקח מחם. אבל אליעזר, הוא רוצה דווקא את אברהם, הוא רוצה את יצחק, הוא חושב שזה מתאים, אז הוא אומר לאברהם, אולי האישה הזאת שאני הולך לקחת לא תרצה לבוא, והוא מנסה לשכנע את אברהם. אברהם חותך, אומר לו, לא, וזהו. עכשיו, אני מורה מתפעל מאליעזר. הוא אינטרסנט, יש לו אינטרס שהשליחות לא תצליח. אבל הוא רואה ועושה, הוא נכנע. מה הוא נכנע? הוא הוריד ראש. הוא הבין שזה לא ילך. אברהם החליט משהו וזהו. אז הוא הכניע את הראש שלו כמו עבד, אמר בסדר, אני אלך להביא לך את מה שאתה רוצה, אני מוריד ראש. באותו רגע שהוא הוריד ראש, קפצה לו הדרך. חז"ל מגלים לנו סוד, באותו הרגע הוציא אותו האלוקים מהכללה של חם. הוא הפך להיות אנטי חם, זאת אומרת, היה לו כללה שרובצת עליו, כללה של נוח, הוא יצא מהכללה הזאת. אליעזר זה אחד האנשים הבודדים בעולם שנכנס לגן עדן חי בגופו. אתם שמעתם על אליהו הנביא, רבי יהושע בן לוי, אליעזר עוד אחד מהם, עלה בחייו השמיימה. הוא לא נמצא בכללה של חם, אתם יודעים למה? כי אליעזר הכניע את עצמו. הוא ישלים עם איזשהו מצב נתון, ברגע שאתה משלים עם מצב נתון, אז הארץ מתחילה לקפוץ לך, אתה רואה סייעתא דשמיא מאוד מאוד חזקה בחיים שלך. כשאנחנו בעצם רוצים להתחיל את המרוץ הזה, להיכנס, ובואו כולנו נתרכז, אנחנו רוצים עכשיו לנסוע ביחד, להתרכז, להיכנס בתוך נקודה, נקודת האין ברירה של החיים שלנו, ששם נמצא המזל שלנו, ששם נמצא ההצלחה שלנו, ששם נמצא הכל, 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 כל הדברים הטובים, נמצאת בנקודה הזו. אז בואו נתרכז, כי זה המהלך שאנחנו הובלנו, זה שזה ככה זה עובד, אתה מתחיל בבסיס של נכנעתי, הבנתי את המסר, עכשיו אני רוצה להתקדם. עכשיו, אנחנו כולנו רוצים להבין את המסר, כולנו רוצים להיכנס לנקודה, זה קשור לבחירה שלנו גם כן, בחירה של נישואים, זה קשור בתוך חיי הנישואים, עם מי ועם מה ואיך ואיפה וכמה, זה קשור להמון המון תחומים של החיים. אז אני חושב שהשלב הראשון זה שאנחנו נדע שנקודת האין ברירה שלנו שבה אנחנו צריכים לבחור היא תמיד, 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 תמיד תבוא בשלבים. היא אף פעם לא תבוא כמו שהישראלים אומרים בפוקס, בשנייה אחת. זה יבוא בשלבים. שימו לב טוב. הקדוש ברוך הוא מכניס את כולנו לבית ספר של החיים. בית ספר יש כיתה א', כיתה ב', כיתה ג'. בית ספר זה לא יום אחד. יום אחד גמרתי את הבית ספר, אין דבר כזה. בית ספר זה תהליך. כשהקדוש ברוך הוא רוצה ממכם שליחות, הוא מכשיר אתכם לשליחות הזאת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה שאתם תעשו משהו, תפיקו משהו לעולם, משהו עוצמתי, הוא מכשיר אתכם לזה. כמה זמן הכשרה לשליחות של חיים? אם הייתם יוצאים עכשיו לשליחות בארצות הברית מהמוסד, כמה זמן היו מכשירים אתכם? לא יודע, אולי חודש, אולי חודשיים, זה תהליך. הכשרה לכל החיים, אתם יודעים על מה מדובר? הכשרה לשליחות שלכם, אתם יודעים על מה מדובר? זה משהו נורא נורא עוצמתי. ההכשרה הזאת היא תהליך. אין דבר כזה, איך הכשירו אותי? לא, נפגשנו בבית קפה, וזהו, הלכנו להתחתן. זה לא נכון.
בהתחלה נפגשים בבית קפה, שותים קפה, אחר כך הולכים למסעדה, אחר כך עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, תהליך, היכרות וכולו, עד ש... אבל שום דבר לא קורה בבת אחת. אם הוא אמיתי, הוא לא קורה בבת אחת. כל דבר אמיתי הוא תהליך, כל דבר אמיתי זה בית ספר של אלוקים. אם אלוקים השקיע בך קורס ארוך טווח, סימן שזה השליחות שלך. אם הוא לא השקיע בך קורס ארוך טווח, סימן שזה לא השליחות שלך, נקודה. אז כשאנחנו, השלב הראשון, כשאנחנו רוצים לדעת שליחות מהי, ואנחנו רוצים לדעת מהם הדברים האמיתיים שאנחנו צריכים להתחבר אליהם, תחפשו, וזה ברור שאתם תגיעו לזה, עם מחשבה של כמה דקות או שניות, או חצאי שניות אפילו, אתם תוכלו להגיע מהם הדברים שאתם רואים שהקדוש ברוך הוא מוביל אתכם ממש יד ביד, והוא דוחף אתכם לשם. מה שהוא דוחף אתכם, מזה לא תצליחו להימלט, זוהי נקודה שהיא שליחות, היא שליחות מהותית, שליחות שאי אפשר לברוח ממנה. אחרי שיש לנו את הבסיס הזה, של שליחות כזאת מהותית שאנחנו לא יכולים לברוח ממנה, אנחנו מתעמקים, ניכנס עכשיו, עד עכשיו דיברתי בצורה גלובלית, זאת אומרת, זה משהו נורא כללי, זה לאו דווקא לניסויים. עכשיו, אוקיי, בניסויים, איפה זה בא לידי ביטוי? אדם וחווה זה הזוג שלנו היום? איפה זה בא לידי ביטוי? אז תשימו לב, דבר קבלי, אבל מרתק. אדם וחווה. אדם וחווה. אם אני לוקח את אדם בגימטריה, כמה זה בגימטריה? 45. מ, ד, א, 45. חווה, זה יותר קל. ח, 8, ו, 6. כן? ועוד 5. כן? סך הכל? 8, 6, 5, 19. אין להם ליבה. אוקיי, 19. מה ההבדל בין ה-45 ל-19? בין אדם לחווה, מה ההפרש המספרי ביניהם? בדיוק 26. 26. 26, כל מתחיל יודע שזה ה, כמו שאומרים, ה, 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 הגימטריה של הקדוש ברוך הוא. שם הוויה, י' ק' ו' ק', גימטריה 26. אתה רואה דבר מעניין, לחבר בין איש לבין אישה, בין אדם לבין חווה, אתה צריך את ה-26 באמצע, את הקדוש ברוך הוא באמצע, שכינה ביניהם. אבל יש פה משהו יותר מעשי. שכינה ביניהם זה יפה, זה מילים, אבל מה הפרקטיקה של העניין? השם הוויה הזה, זה היה, הווה ויהיה כאחד. זה שילוב שאני רואה את הדברים בכמה אספקטים בעת ובעונה אחת. עכשיו, למה אני אומר את זה? משום שהזוהר הקדוש אומר שכל זוג הם בעצם היו נשמה אחת בהתחלה. כל זוג. הם היו נשמה אחת והיא התחלקה לשתיים במשפחות שונות ואחר כך הם שוב התחברו בנישואים. זה, אנחנו נשמה אחת, זוג זה נשמה אחת. אז בעצם כשאנחנו מתבוננים על הנשמה האחת הזאת שהתחלקה והתחברה שוב, אבל אתה עומד בפני האדם או האיש או האישה שעומדים מולך, ואתה אומר, אלוקים, מה קורה פה? הבחירה הזאת, עשיתי בחירה נכונה או לא? מה זה הבחירה הזאת? נכונה או לא נכונה? ואז באים ואומרים לך, תראה, אתה בוחר, אתה מסתכל לפי המצב הנתון, המצב העכשווי שלך עכשיו, אבל אל תבדוק לפי המצב העכשווי שלך עכשיו. תסתכל על העבר, תסתכל על הנשמה, כמו שהיא בנשמתיות. אז הבא האדם ואומר, אבל אני לא חי עם נשמה, אני חי עם האדם שעומד מולי והוא מעצבן אותי. אז מה זה יעזור לי שאני אסתכל על מה שהיה, על השורש הנשמתי? אבל בפועל ממש אנחנו לא מסתדרים. היא רוצה לנסוע לטיול ליוון, אני רוצה לנסוע לקפריסין. אנחנו לא באותו מקום, אנחנו לא באותו כיוון. אנחנו לא נמצאים באותו לבל. וזה בדברים פשוטים, לאן לנסוע זה עוד פשוט, ישנם דברים הרבה יותר מהותיים. מה עונים לאדם הזה? אני אומר, תראה, אתה לא יכול להסתכל רק על העבר, אתה לא יכול להסתכל רק על ההווה, אתה צריך להסתכל על העבר ועל ההווה ועל העתיד ביחד. אם אתה רוצה למצוא את האדם שמתאים לך, אם אתה רוצה להבין איך אתה מתקדם איתו הלאה, איך אפשר להתקדם איתו הלאה, אתה לא יכול להסתכל בעיניים מחשביות של הווה בלבד, אתה לא יכול להסתכל בעיניים של עבר בלבד, ואתה לא יכול להסתכל בעיניים של עתיד בלבד. אתה חייב להסתכל בעיניים של משלבות את העבר ואת ההווה והעתיד, שם הוויה. בין אדם לבין חווה יש 26 באמצע, שזה העניין של חיבור בין איש לאישה. שם הוויה, עבר, הווה ויהיה כאחד. ואז, מה זה נקרא עבר, הווה ויהיה כאחד? שהאדם באיזשהו מקום... הוא נעשה קצת יותר רוחני, הוא מסתכל על הדברים בצורה קצת יותר
עם חשיבה עמוקה יותר, עם חשיבה אלוקית, עם הכל יכול של הקדוש ברוך הוא. ואז הוא אומר לעצמו, תשמע, אנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו אתגר, אבל אנחנו נצליח לצלוח את האתגר הזה, משום שהרי הקדוש ברוך הוא כל יכול. וגם הניסויים שלנו זה עבר רווה ויהיה כאחד. כל החיבור של איש ואישה זה שם הוויה באמצע. אז אני אצליח לצלוח את זה, זה לא סוף העולם, אנחנו נוכל להתקדם הלאה. ברגע שהאדם שם את ה-26 האלה באמצע ושם את זה מול העיניים, כל פעם שיש איזשהו משבר לכאן או לכאן, הוא מצליח לצלוח את אותו משבר, מצליח להתקדם איתו הלאה. אז זהו נקודה שהיא נקודה יסודית ראשונה, אבל זה עדיין לא הכל. בסדר, התחתנו, התחלנו את החיים, הבנו שיש שם הוויה בינינו, שכינה ביניהם, הכל טוב יפה. החיים מתחילים להיות קשה וקשה, לא בגלל שאנחנו לא מסתדרים, החיים הופכים להיות קשה. איך אמר לי פעם בעל תשובה? עד שלא חזרתי בתשובה תמיד היה לי 100,000 דולר בבנק פלוס, חזרתי בתשובה תמיד 100,000 דולר מינוס. מה זה? התשובה היא כן, כשאתה מתחיל תהליך חדש, וזה לא קשור רק לחזרה בתשובה, כל תהליך חדש, כולנו מכירים את המשפט שאומר כל ההתחלות קשות, למה זה ככה? אז בוא, מה אומרת החסידות? למה כל ההתחלות קשות? אומרת החסידות, מתחילה עלה במחשבה של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. מידת הדין זה הגבורה, זה הקושי, זה מידת הדין. בהתחלה הוא רצה לברוא אותו במידת הדין. באים גדולי החסידות ואומרים, כיוון שזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות, כשהוא רצה לברוא את העולם, אז הוא רצה לברוא אותו במידת הדין, אז נגזר בשמיים שכל דבר התחלתי, קודם כל מה שיתגלה בו זה דין, ורק אחר כך יתגלה בו חסד. שלב ראשון דין. כשבני זוג מתחתנים, אז אחרי איך אומרים הריגושים והירח דבש וכל זה, החיים מתחילים, הרבה פעמים יש את החריקה הראשונה, חריקת הדין. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש לך תמיד את השלב הראשון שאתה איתו צריך להתמודד. שלב הדין הוא השלב הבסיסי. אם אתה מצליח לצלוח את שלב הדין ואתה מבין שזה בסך הכל ניסיון, מכאן ואילך אתה רק תצליח. אבל שאנחנו נדע את זה, שזה שיש לפעמים, לא תמיד, אבל לפעמים בהתחלה יש איזשהו קושי, זה לא בגלל שאנחנו לא בסדר או שיש מישהו לא בסדר, זה מין גזרה כזאת, שבהתחלה תמיד יש איזשהם קשיים, ואחרי הקשיים בא חסד גדול. אבל זה לא הכל עדיין. הדין זה רק השלב הראשון. אחרי השלב של הדין מתחיל שלב של פיתוח, וכאן מגיע בומבה. פיתוח על פי תורה, השלב הראשון של פיתוח, דין זה לכאורה העקבה, אבל פיתוח, בנייה, מתחילה מריקבון. אומרת החסידות, אין שום דבר בעולם שנבנה ללא שהיה קודם ריקבון. מהו הריקבון? לפני שצומח הגרעין, העץ, האילן, לפני שיוצא אפרוח מהביצה, הביצה מתרכבת. חייב להיות איזשהו בסיס של ריקבון כדי לצמיחה חדשה. כשאתם רואים את עצמכם ביום מעונן חלקית, עם דיכאון חורף, עם הרגשה כזאת של נחס, שכל החיים עליי, וששום דבר לא זז, וששום דבר לא מתקדם, והכל דפוק, ויותר גרוע מדפוק. אז תדע לך שעכשיו הולכת להיות צמיחה הכי חזקה, כי הריקבון הזה בא להצמיח, כי שום דבר בעולם לא מתחיל לולא שהיה קודם בחינה אחת של זיכרון. הרבי סיפר פעם באחת ההתוועדויות, שבא אליו פעם בן אדם ואמר, אני מרגיש ריק, אני מרגיש כלום, אני מרגיש אפס. אז הרבי אמר לו שיש מושג שנקרא בפיזיקה וקום, זאת אומרת שהאוויר מושך. אם אתה מרגיש ריק, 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 ככל שאתה ריק יותר גדול, העוצמה של הוואקום הנשמתית שאתה הולך לשאוב מהרגע הזה, היא פי כמה וכמה מה שאתה, ככל שאתה מיואש יותר, ככל שאתה מרגיש דפוק יותר, ככל שאתה מרגיש למטה יותר, מה שהולך לצמוח מזה עוצמתי הרבה יותר. וזה בשורה איומה, זו בשורה משמחת. כי אתה יכול למדוד את עוצמת הריקבון. וכשאתה מודד את עוצמת הריקבון, אתה יודע איזה עץ הולך לצאת פה, לאיזה גובה זה הולך להיות, לאיזה עוצמה זה יכולה להיות. אז כשאנחנו רוצים למקד את עצמנו, אז הזכרתי, אנחנו צריכים להגיע לתנועה של אין ברירה, ואחר כך אנחנו מתחילים את הבחינה הזאת של
של שם הוויה, למעלה מידה והגבלה, ואחר כך אנחנו מגיעים למידת דין, ואחר כך אנחנו מגיעים לבחינה מסוימת של ריקבון, והריקבון הזה הוא בעצם מה שמצמיח אותנו, מה שמקדם אותנו. הוא מביא אותנו לפסגות ברמות שאנחנו לא הכרנו קודם. אבל זה עדיין לא הכל. השלב המתקדם אחרי הריקבון מגיע השלב של הרגשת חסר. הרגשת חסר. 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 הרגשת חסר. אני מרגיש שחסר לי איזשהו דבר. ואני אסביר למה אנחנו צריכים להרגיע להרגשת חסר כדי להיבנות. דיברתי על ואקום. דיברתי על זה שאתה מרגיש ריק וזה שואב. מוריי ורבותיי, אתם יודעים שאפשר לשאוב דברים. שואב אבק. הוא יכול לשאוב אבק, הוא יכול לשאוב גם כן דברים שיכולים לקלקל את המנוע שלו. אתה יכול לשאוב מים טובים, אתה יכול לשאוב ביוב, מים רעים. אתה יכול לשאוב דברים חיוביים, אתה יכול לשאוב דברים שליליים. אתה הפכת להיות מגנט, אתה הפכת להיות וקום. יכולים להידבק אליך אנשים טובים, אבל יכולים גם להידבק אליך עכשיו אנשים לא כל כך טובים. כי אתה ממגנט, כי אתה וקום. לכן, אם האדם רוצה להינצל, הוא צריך את הרגשת החסר. מה עושה הרגשת החסר? היא ממקדת את האדם, מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע? מה הדבר שחסר לי שהוא המבוקס שלי? ברגע שבן אדם יכוון את עצמו לנקודה מסוימת, אז הוואקום שנוצר כתוצאה ממצב דיכאון לא טוב, הוא ישאב. אבל מה הוא ישאב? רק אחרי שאנחנו השלמנו את מה שקיים בחסר, השלמנו את החסר, פה מתחילה העבודה של הוועשה טוב. כשאנחנו רוצים שוב להגיע לחיבור, חיבור עם עצמנו, חיבור עם התיקון שלנו, חיבור עם בחינת האין ברירה האלוקית שלנו, פה אנחנו נמצאים בנקודה של בנייה. איפה אנחנו מחפשים את הנקודה של הבנייה? באדם הראשון ובחיבור שלו עם חווה. יש ביטוי שאדם הראשון אומר, זאת הפעם. כשהוא מוצא את חווה, הוא משתמש בביטוי, זאת הפעם. הפעם הזאת, התחברתי עם מה שמתאים לי, על אמת. אז כמו שהזכרתי קודם, כשאנחנו רוצים ללמוד תנ"ך נכון, אז אנחנו מחפשים את הביטויים בטרמינולוגיה שלהם במקומות אחרים גם כן. זאת הפעם, איפה עוד פעם מופיעה בתנ"ך, המילה פעם, באיזה הקשר? זה מופיע כשלאה אמנו אומרת, היא ילדה ליעקב את ראובן ואת שמעון, ואחרי שהיא ילדה את לוי, אז היא אומרת, הפעם ילבל אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה בנים. לאה הייתה, כמו שאומרים, האישה, מה שנקרא מספר שתיים. רחל הייתה מספר אחד, היא הייתה מספר שתיים. אומרים בבדיחותה, שכשנולד ילד אחד, אז אמא מחזיקה אותו אצלה, ביד אחת. כשנולד הילד השני, והיא צריכה להחזיק את שניהם ביחד, אז אחד ביד אחד והשני ביד שנייה. ואחר כך, כשנולד השלישי ושלושתם בוכים בבת אחת, אז הבעל צריך לעזור כבר. יד אחת, יד שנייה, והוא בשלישי. אז היא אומרת, הפעם שנולד השלישי, היא לבש אישי אליי כדי לעזור לי עם הילדים. אז בבדיח אותה, אבל יש פה את הביטוי הפעם. עכשיו, יש איזשהו קשר קבלי כשאנחנו מדברים על אדם חווה, וכשאנחנו מדברים על הצאצאים של לוי. לוי יש לו את יש לו נולד ממנו עמרם ויוכבד, ושניהם הולידו את משה. עכשיו, כשהם הולידו את משה, אתם מכירים את הסיפור שאמרם גירש את יוכבד בשלב הראשון, ואחרי זה הוא חזר והתחתן איתה, והיא הייתה בת כמה כשהוא התחתן איתה בפעם השנייה, הייתה בת 130 שנה. בקבלה כתוב שהאדם הראשון התגלגל עוד הפעם באמרם, וחווה התגלגלה ביוכבד, והבן השלישי שפתחתי איתו את השיעור, שזה היה שט, הוא התגלגל במשה רבינו. וגם אדם הראשון הוליד את שט 130 שנה של פסק בינו ובין חווה, וגם משה נולד 130 שנה כשאימא שלו הייתה בת 130 שנה. מי הייתה השדכנית בשידוך הזה של אמרם ויוכבד בנישואים השניים שלהם? זה הייתה מרים.
מרים באה לאבא שלה והיא טענה לפניו טענה, בוא ננושל, אם אנחנו היינו צריכים לרשום את מה שכתוב בתורה, היא מנסה להחזיר את האבא ואימא חזרה. היו ילדים שהצליחו לעשות את זה, שהחזירו את ההורים שלהם חזרה. אז איזה טיעונים הצליחו חזרה להחזיר? כאילו, מה הם עשו כדי שזה יחזור חזרה? למה עזבתם אותנו ככה? אנחנו רוצים לראות אתכם ביחד. זה לא בסדר. אתם לא יכולים לחשוב רק על עצמכם. וכולו וכולו, טיעונים שהייתי קורא להם טיעונים שהם יותר רגשיים. מה מרים הקטנה, היא הייתה קטנה, מה היא אומרת לאבא כשהיא מנסה לגרום לו לחזור חזרה לאימא? היא אומרת לו, הגזרה שלך היא יותר קשה מהגזרה של פרעו, כי פרעו גזר רק על הזכרים ואתה גוזר גם על הנקבות. תאמרו לי בבקשה, מכיריי וידידיי, האם הטיעון שלה הוא טיעון רגשי או שהוא טיעון שכלי? זה נורא מעניין שכשהיא הצליחה לעשות שידוך חזק, כמו שאומרים, של מנהיג הדור ומנהיגת הדור, אמרם ויוחבד, ולהוליד את משה רבינו של הדור, אז איך היא עשתה את זה? באמצעות, לא באמצעות רגש, היא עשתה את זה באמצעות שכל. ומכאן לומדת התורה איזשהו יסוד, שנכון, החיים, במיוחד חיים זוגיים, הם מלאים רגש, אבל הם צריכים להיות בנויים על איזשהו בסיס ראשוני שהוא בסיס של שכל. הבסיס הראשוני חייב להיות בסיס של שכל. תראו את השטחנית הראשונה, איך היא פעלה, ואיזה שידוך טוב היא הצליחה להקים, ואיזה ילד נולד מהשידוך הזה, כתוצאה מזה שזה היה מבוסס בהתחלה על בסיס שכלי. אז הבסיס השכלי הוא המודל הראשוני שצריך להיות כאן. כשאנחנו מדברים על הבסיס השכלי, שהוא חייב להיות, אז אני רוצה לומר דבר שהוא עוד יותר עוצמתי. אנחנו בפרשיות האלו עברנו את נוח, ואנחנו חיים עם אברהם אבינו. ישנו ספר שנקרא פרי הארץ. כתב אותו רבי מנחם מנדל מויטפס, כתלמיד של המגיד ממזריץ', חברו ורבו של האדמור הזקן בעל התניא. ובספר הזה הוא כותב ככה, נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, הוא אמר, נוח היה צדיק באמונתו ללא השגה עיונית. איזה חסיד זה? נוח, איזה חסיד הוא היה? חסיד שאמונה, אמונה, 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 רק אמונה. איזה חסיד זה? ברסלב. ברסלב מדברת הרבה על אמונה, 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 ואיך אומרים, לא צריך יותר מדי להשקיע בשכל. אבל אברהם הכיר את בוראו על פי העיון וההתבוננות. איזה חסיד זה? חב"ד. זה מעניין, לא, זה הלשון שלו, של הרב מביטף. זה נורא מעניין. אז זה אומר, זה היה אמונה, וזה היה השגה והכרה. עכשיו, זה נורא חשוב שאנחנו נבין. אי אפשר, הוא אומר, אברהם אבינו גם כן לא יכל בלי אמונה. בלי אפשר, בלי אמונה אתה לא יכול. אברהם אבינו בנוסף לאמונה, היה לו גם את הדעת, את העניין הזה של הדעת. הוא אומר, אבל היה ביניהם הבדל מאוד מאוד גדול. ההבדל המהותי ביניהם. זה שנוח לא הצליח להחזיר את כל דורו בתשובה. זאת אומרת, הוא הצליח להגיע לקבוצה מסוימת, משפחתית, איך אומרים? ולמה? משום שזה סוד, זה סוד החיים, תדעו. כשאתה רוצה להשפיע, לא משנה כמה אהבה יש לך, לא משנה כמה אמונה יש לך, לא משנה כמה רגש יש לך, אבל כדי להעביר לאנשים אחרים את המסר, אתה חייב שיהיה לך שכל. מה שעובר, עובר לסוחר, לפחות להמונים, למיעוטים, אתה יכול לתפוס אותם באמונה בלבד. אבל אם אתה רוצה שזה יהיה גם בהבנה והשגה, אתה צריך שיהיה לך שכל. ולכן, באו אליי כמה רבנים של ברסלב בסוגיות, תביא לנו ספרים של חב"ד, שילוב, שיהיה אמונה, שיהיה גם הבנה והשגה. אתה לא יכול רק. צריך שיהיה גם וגם. עכשיו, כשאתה רוצה לשכנע, תמיד תזכרו, השכל הוא מוטיב מאוד מאוד יסודי בזה שאתה בונה. זה היה תמיד נכון. בדור שלנו זה יותר מתמיד. זה מעניין. תסתכלו מה קורה בעולם מסביב. ניקח סתם ככה, ניקח את עולם הרפואה רק כדוגמה. פעם רופא, חוץ מכבודם של הרופאים, אני מאוד מעריך אותם, אבל הם היו סגנים של אלוקים. אתה יושב ליד החלוק הלבן, והוא נותן לך את ההרגשה שהחיים והמוות נמצאים לפניו. מי בכלל חשב פעם לתבוע רופא על רשלנות רפואית? זה היה הדבר שלא שייך בכלל. הוא אליל. מה זה שייך? מי יכול לגעת בו?
איך הרופאים היו כותבים פעם את זה שלהם? בלטינית. זה היה סוג של התבדלות, שאתה תיקח את המרשם ביד, אתה תרגיש, תרגיש טיפש, תרגיש לא מבין שום דבר מהחיים שלך. תקראו מאמרים רפואיים של פעם, תראו שכל מילה שלישית, לא משנה באיזה שפה זה כתוב, אבל כל מילה שלישית, הם ישימו דווקא מילה משפה לא מוכרת. נגיד, אפילו המאמר כתוב באנגלית, הם ישימו לך משהו משפה לטינית שאתה לא תבין. זה היה חלק מהסגנון. אני זוכר שהרבי פעם נפגש עם קבוצה של רופאים, זה היה הדבר שהפריע לו. אמר, למה אתם כותבים בשפה לא מובנת? למה אתם צריכים להרביץ את כל המושגים הלא מובנים האלה? תתחילו להיות יותר מובנים. תכתבו בצורה יותר עממית. מה שהוא ביקש פעם, תפתחו היום, תראו. כל מאמר רפואי עולה לאינטרנט, הסודות הרפואיים הכי גדולים שאתם רוצים, הכל גלויים, רק תשבו, תקראו, וגם אם אין לכם שום ידע מקדים ברפואה, זה כתוב בצורה כזאת שאדם שיש לו כלי הקשה הגיוניים פשוטים, יכול פחות או יותר להסתדר, וגם אם הוא יגיע לאיזשהו מושג שהוא לא מבין, אז הוא מיד מתקתק, והוא מגיע למקום שיסביר לו גם כן מהו המושג ומהו העניין. אתם לא רואים שהעולם משתנה? העולם השתנה בהיבט הזה שהשכל נפרץ, הסכר שלו נפרץ, הכל ניתן לדעת, הכל ניתן להכיר. עכשיו זה לא רק זה, גם הזמן שיש לנו. אני אומר לכם את האמת, הספרות הרבנית של ימי הביניים הקיפה את הכל. חוץ מדבר אחד, בעיות רוח ובעיות נפש. בעיות הנפש ובעיות הרוח בספרות של ימי הביניים, אתה יכול למצוא אותם שהרבנים הופכים להיות פסיכיאטרים ופסיכולוגים? כן. אבל אתה מוצא את זה רק במקרים נדירים מאוד. זה מקרים קשים. יש, תראה, למשל, דוגמה, הגט מקליבה, זה מושג. זה היה אישה שהתגרשה ובעלה היה משוגע, אז הוא נתן לגט, אבל זה לא היה ברור האם הוא היה שפוי כשהוא נתן את הגט או לא, וירדו לנימים הכי הקטנים של הנפש כדי להבין אם היה שפוי או לא שפוי. כדי להגיד האם הגט הוא זה או שצריך לעשות גט נוסף וכולו וכולו, אז הרבנים נרתמו להבנת הנפש. אבל בגדול אתה לא רואה אותם מתעסקים לא עם הרוח ולא עם הנפש כמעט בכלל. אתם יודעים למה? אז החבר'ה האלה שיושבים על הקתדרות, הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים, הם יגידו שזה בגלל שהתעלמו מהבעיות האלה. אני לא שולל שיש משהו בזה בימי קדם, אבל אני רוצה להגיד, יכלו להתעלם מהבעיות האלה. אתם יודעים למה? כי האנשים היו עסוקים. הם היו עסוקים, היה להם כל כך הרבה מה לעשות וכל כך הרבה מטלות. העשייה אומנם לא ריפאה את בעיית הנפש, אבל היא הדחיקה אותה. לא, הכורח של החיים, הצורך בשביל הקיום, בשביל היכולת הקיומית של האדם, הייתה כל כך גדולה, שזה, הבן אדם, כמו שאומרים, היה נאלץ לעשות המון המון דברים בשביל זה, לא יכל לברוח מזה. אז לא היה לו זמן להתעסק בנפש שלו, לא היה לו זמן להעלות גרה, לא היה לו זמן לקדם את בעיות הנפש. אז לא התעסקו בהם כל כך. היום אנחנו נמצאים בדור כזה, שאנחנו משוחררים בזכות המכונות והרובוטיקה ועוד ועוד ועוד, וזה רק ילך ויגדל. שהאדם יש לו יותר זמן. וכשיש לו יותר זמן הוא מתחיל. ובדור הבא, מי שלא יעסוק כל הזמן בשכל, וכל הזמן בלימודים, וכל הזמן בידע, יהפוך להיות משוגע. למה? משום שהנטיות הטבעיות, יש לי זמן, אז אני אתחיל לחפור בעצמי ואני אוכל את עצמי. כמו האולקוס שאוכל את עצמו, את הקיבה של עצמו הוא אוכל כשאין לו מה לאכול. זה המצב. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בדור שהשכל הוא נורא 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 משמעותי. אני מסכים איתכם שהשכל הוא לא הכל, והשכל צריך לדעת גם את המגבלות שלו, והשכל צריך לדעת שם. יש דברים שאני מסוגל להבין ויש דברים שאני לא מסוגל להבין, אבל כשאנחנו רוצים להשתית את חיי הזוגיות, את המבנה הראשוני של חיי הזוגיות, הוא חייב להיות בסיס של שכל. עכשיו, מכיוון שהשכל הוא לא אלוקים, ומכיוון שהשכל הוא יכול גם, יש דברים שהוא יודע יותר, דברים פחות, אנחנו צריכים לשלב בשכל, כמו שאמרתי קודם, שכל עם אמונה, שכל עם אמונה זה שזה יהיה שכל של תורה. אנחנו חייבים לשלב ביניהם. מה זה נקרא שאנחנו משלבים בין שכל לשכל של תורה? ניתן דוגמה אחת. להכיר את המבנה הפנימי של הנפש בהתאם לאיך שהתורה רואה אותו. נקודת דוגמה אחת, אפשר לפתח אותה הרבה, אבל רק בשביל להדגים. בתורה, הביטוי זכר ונקבה מופיע רק אצל בני אנוש. לא מופיע אצל בעלי החיים.
גם אצל בעלי החיים יש זכר ויש נקבה במובן הפיזיולוגי, אבל התורה לא קוראת להם זכר ונקבה. התורה קוראת זכר, זכר ונקבה בראם, היא אומרת את זה רק על האדם וחווה. זכר ונקבה בראם. אומרת התורה דבר מאוד מעניין. שימו לב לביטוי, זכר ונקבה בראם. בראם לשון רבים. אותם, את שניהם, ביחד, הוא ברא זכר ונקבה. מה זה זכר ונקבה בטרמינולוגיה החסידית? משפיע ומקבל. הקדוש ברוך הוא ברא את האיש ואת האישה גם כמשקיע, גם כמשפיע וגם כמקבל. אין כאן משפיע אחד ומקבל אחד. אצל בעלי החיים זה ככה. אבל אצל, והם באמת זכר ונקבה, אבל לא זכר ונקבה בראם. אצל האדם ואצל האישה, אצל האיש ואצל האישה, השילוב של של הזכר והנקבה, של המשפיע והמקבל, זה שילוב שהוא נמצא אצל שניהם בעת ובעונה אחת. זה בא לידי ביטוי בעת ובעונה אחת. פעם אחת הוא צריך לדבר והיא תקשיב, ופעם היא צריכה לדבר והוא יקשיב. פעם הרעיון יהיה שלו, פעם הרעיון יהיה שלה, ובני הזוג חייבים להבין את זה מההתחלה שהם מתחתנים. זכר ונקבה בראם. זה לא איזשהו, זה שכל, אבל זה שכל אלוקי, זה איזושהי החלטה שהתורה קבעה. אלא מה? שבתוך זה גופה, מי מדבר יותר? האישה. כגמרא במסכת ברכות אומרת, באשמורת השלישית של הבוקר, אישה מספרת עם בעלה. עכשיו יש להם שיחות, עכשיו היא מדברת איתו. אומרים ומפרשים, למה נתנו לך את הביטוי הזה? כדי ללמד את האיש, אתה צריך לדעת שלפעמים אתה צריך רק להקשיב. כי זה חלק מה, זה חלק מהמבנה שלך, זה חלק מהעניין. אם הבנו את הנקודה הזאת טוב, אז אנחנו מגיעים לנקודה שהיא מאוד מאוד יסודית לכל החיים שלנו. יש בעולם חיצוניות ויש בעולם פנימיות. חיצוניות זה דבר שאנחנו רואים אותו במכה ראשונה. מבט ראשון, ראיתי את החיצוניות, קלטתי. פנימיות זה משהו שהוא עמוק יותר. תגידו לי בבקשה אתם, התורה היא חיצוניות או פנימיות? פנימיות. התורה היא פנימיות. אומר הרבי, בגלל זה, כל עצה שנותנת תורה, היא אמיתית, היא נכונה והיא נצחית. אבל לא רואים אותה מיד בשלב הראשון. היא לא חיצונית, היא פנימית. ולכן יכול לבוא בן אדם שטחי ולבוא ולהגיד, אני לא ראיתי את זה מיד בהתחלה. לא קלטתי, אומרים לו קצת סבלנות. אתה תגלה שזה האמת ורק זה האמת. זו נקודה יסודית מאוד. ולכן כשאנחנו מדברים למשל על קודים שאנחנו מוציאים אותם מהתורה, רעיונות שמוציאים אותם מהתורה, שכל שאנחנו מוציאים אותם מהתורה, שהוא נקרא שכל אלוקי, שילוב של שני הדברים ביחד, אנחנו חייבים להבין שהשכל האלוקי הזה הרבה פעמים יהיה לו חולשה. יש לו קייס מאוד טוב כי הוא אמיתי, אבל יש לו חולשה שלא רואים אותו במבט ראשון. אתה צריך קצת המתנה, זמן המתנה, זמן שיהוי, עד שתקלוט אותו ועד שתפנים אותו. ולכן, כדי להפנים אותו ולקלוט אותו, אומרת התורה צריכה להיות מילת מפתח שקוראים לה החלטיות. זה מה שכתוב, זה התשובה, זה מה שאומרת התורה, זה ההמלצה של חכמנו זיכרונם לברכה. אני הולך על זה עד הסוף. לא זז מזה כמלוא הנימה, אבל אתה הולך במדבר, מותק, לא רואים כלום. אתה לא רואה אצלך. לא זז, לא זז. אני לא יזוז, ואז אתה פתאום נפתח והערפל עולה, והכל מתגלה ומתברר שאיך אומרים, אתה המנצח הגדול. אבל תבין שזה פנימי ולא חיצוני. זה ההיבט המאוד מאוד, מאוד מאוד יסודי. היבט הנוסף שהוא קשור כמו תאום להיבט הקודם, שימו לב. אדם עושה דיאטה, בוא נגיד דיאטת רצח, ככה, של לא יודע, הצהרת קיבה או לא יודע איזה כדורים או משהו כזה, מוריד לו את התיאבון, תוך חודש 30 קילו. תוך כמה זמן הוא מחזיר אותם חזרה? חודשיים. אדם עמל במשך 4 שנים על דיאטה, הוריד 40 קילו. אז מה? זה נורמטיבי. למה זה נורמטיבי? כי הוא התחבר עם זה. זה היה... אדם למד לעשות שקל ועוד שקל, הפך להיות מיליארדר. הייתה לו איזה נפילה, הוא יחזור או לא יחזור? יחזור, הוא יודע לעשות את זה. אדם שזכה במפעל הפיס, איך עכשיו היה 2.5 מיליארד? זכה? האם הבן אדם הזה יודע מה...
לא תמיד יודע. למה? מכיוון שזה בא בפתאומיות, זה לא אורות בכלים, זה לא בהתלבשות, אז אין לזה שלמות. עכשיו, מה הסוד שעומד מאחורי זה? זה לא רק שאין לו כלים לעשות את זה, אלא יש פה משהו סודי. שמעתם פעם על החיצונים? כן. או איך הספרדים אומרים, חיצונים. החיצונים, אתם יודעים מה זה? מה זה חיצונים? חיצונים זה קליפות. הקליפות מקשיבות איפה יש רעש, איפה יש צרמוניה, איפה יש צבעים, איפה יש שואו, איפה יש זה, הם קולטות את זה. הרדאר שלהם קולט רק את זה. למה אנשים מסתירים את אותו אחד שזכה 2.5 מיליארד? למה לא יודעים מי זה? יודעים שהוא מקליפורניה, אבל לא יודעים מי זה. למה? החיצונים התלבשו עליו, זה סכנה. לא מגלים, צריך להסתיר אותו. כל פעם שהאדם זוכה לאיזשהו דבר שהוא רעבתני חיצוני, זה מסוכן. פרסומת, נוטריקון, פרי סמחמם. סמחמם זה השם של היצר הרע. זה עלול להזיק, זה עושה לא טוב, זה מסוכן. אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. האדם צריך לדעת, כמו שאומרים, לראות את הדברים. למה? תטפסו, תעלו, תתקדמו, אבל תדעו שהמטפסים האמיתיים והמתקדמים האמיתיים והמצליחנים האמיתיים זה אנשים שאף אחד לא שם לב שהם מתקדמים. אז לא שמו להם רגליים. מי לא שם להם רגליים? החיצונים האלה שאנחנו מדברים עליהם. החיצונים זה לפעמים קליפות, החיצונים זה לפעמים, עד כדי כך הגמרא אומרת, בן אדם הולך לגמור מסכת. רשי בסנהדרין מביא את זה. אומר, אדם הולך לגמור מסכת, אז הוא אומר לעצמו, תוך כמה ימים אני עושה סיום. סוף שבוע סיום מסכת. הוא אומר, תראו, היצר הרע שמע את זה, יעשה הכל, לא יהיה סיום מסכת בסוף שבוע. תשתוק! אל תגיד, מי אמר שאתה צריך להגיד? כי הם קולטים חיצוניות. פנימיות הם לא קולטים, לכן. צריך להגיד בלי נדר. כשבן אדם, בלי נדר זה עוד עניין, נדר זה נושא נוסף, אבל גם לפעמים תכנון טוב, תשמור בלב. אתה לא חייב להוציא החוצה כל דבר. האדם צריך לדעת, גם כשאתה רוצה לכוונן את עצמך, לבנות את עצמך, לא, לא, לא החוצה. ולכן אני אומר את זה לאנשים שנמצאים בשלבים הראשונים של החיים שלהם, והכל ברוך השם זורם. מה אני אגיד לכם, אשתי חבל על הזמן, זה אומר, בעלי חבל על הזמן. מה אתה מביא על עצמך צרות? מה אתה צריך את זה? שקט, כבוד אלוקים מסתר דבר. ישנם דברים שזה רק בבית, זה לא לפרסומת, זה לא נושא לכולם, זה נושא אינטימי, זה נושא אישי, זה לא דבר שצריכים לעשות ממנו פרסום הנס. אז זה נקודה שהיא נורא נורא מהותית כשאנחנו רוצים לבנות את הזוגיות שלנו ביחד. מאיפה למדתי את זה? מאדם וחווה. מתי הם נפלו? הם עשו מה שהם עשו, ומי ראה אותם? הנחש. הנחש זה האבא של החיצונים. איפה שהוא רואה שאנשים שמחים ביחד, איפה שהוא רואה שאנשים נהנים ביחד, איפה הוא רואה שאנשים שכיף להם ונחמד להם, לא טוב לו, לא נעים לו. למה אתה צריך להוציא לו את העיניים? למה אתה צריך להקשות עליו? אתה רוצה זוגיות בריאה? תשמור. זה לא דבר שכמו שאומרים, נר איש וביתו. בתוך הבית. זה לא דבר שאתה צריך להחצין אותו החוצה. זה לא נושא להחצנה. זה נקודה שהיא נורא נורא יסודית בכל מערכת של בנייה של משהו. בזוגיות בעיקר, אבל לא רק בזוגיות. בכל תחום שהוא, אתה צריך לבנות את הדברים עד לאט, שלא ישימו לב עד שתהיה כזה חזק, אז כבר לא תהיה ברירה. אז יתבטלו. הם לא יוכלו לעשות לך שום דבר. ולכן, אני רוצה לגלות לכם סוד. החיצונים משתילים לנו בראש כל מיני מחשבות שגורמות לנו להרוס את עצמנו. איך אומרים? הבונים החופשיים. הם לא משנים אותך בחיצוניות. הם מנסים לחדור לתוך הראש שלך ולנסות שאתה את עצמך תהרוס עם המחשבה שלך. איך הם עושים את זה? אז אומרת הקבלה סוד. הדבר הכי הכי חזק שהם יושבים עליו זה שהם נותנים לבן אדם להסתכל על עצמו, להסתכל על בן הזוג שלו, להסתכל על החסרונות ועל החולשות של עצמו ושל הבן הזוג, ולנסות לעבוד על החולשות. לנסות לעבוד על מה שאין להם. לנסות להשלים את מה שאין להם. אומרת התורה, למה לא תלמדו מרפואת הגוף? כשיש לפנינו חולה מוטל במיטה, והמצב זה שצריך לנתח אותו מסיבות מסוימות, אבל הגוף שלו מדי חלש, הוא לא יעמוד בניתוח. אז מה עושים?
קודם כל, תקופה מסוימת מחזקים אותו, מחזקים את הגוף שלו. מה מחזקים? לא מחזקים את אותו עבר שצריך לעשות ניתוח. פה צריך לעשות ניתוח, זה יהיה, בבוא היום יעשו. אבל מחזקים את הצדדים החיוביים שלו. מוריי ורבותיי, החיצונים מחכים שאנחנו נתחיל לעבוד עם החולשות שלנו. החיצונים מחכים שאנחנו נתחיל לעבוד על החסרונות שלנו. החיצונים מחכים שאנחנו נתחיל לעבוד על החולשות ועל החסרונות של בן הזוג או בת הזוג. במקום לחזק את הנקודות החיוביות שיש אצלהם, מתחילים לדבר על הלא טוב שלהם. האישה אשר נתת היא מדי, וזה היא ככה, והיא כזו, וטיפוס כזה. עכשיו אנחנו צ'ילבה 130 שנה. איזה כיף, היה להם פריבילגיות, כן? 130 שנה, כן? הכל נובע מנקודת מוצא אחת של טעות. לא לשים את הדגש, בפחות בהתחלה, על החסרונות, לא על מה שאין, אלא תחזק את מה שיש, שהוא יהיה ביתר שאת או ביתר עוז. אבל, בא בן אדם ואומר, אבל הרב, כל טוב ויפה, אבל מי יתקן את החסרונות? איך הם יתוקנו? אז באה החסידות ומנחמת אותנו. היא אומרת, תראה, אמת יש לה כוח מאוד מאוד מיוחד. מה שלא תעשה עם האמת, היא תחדור לכל מקום בסוף. איפה לומדת החסידות? היא נותנת לזה משהו, איך אומרים, רמז מקסים. הייתה הבתיה, הבת של פרעה, היא גידלה את משה רבנו. איך היא לקחה את משה רבנו שהוא היה סמל האמת? ותשלח את המתה, שלחה את היד שלה, וחזל אומרים שהמתה התרחבה עד שהגיעה לתיבה של משה ולקחה אותו. אומרים גדולי הקבלה והחסידות, כל דבר שהוא אמיתי, הוא הופך להיות יד ארוכה. המתה זה אותיות אמת. אמת ושם השם. היי, המתה. זה הולך ככה. כל דבר שהוא אמיתי, תדע לך, הוא יחדור ויחדור ויחדור. תהיה מה שאתה, תהיה אמיתי, תגיד את מה שיש לך. אפילו אם לא תגיד, אבל תקרין את זה, זה יעבור. וזה יעבור, אומרת החסידות, בריח התיכון, מבריח מן הקצה אל הקצה, הוא יעבור קירות, הוא יעבור סלעים, הוא יעבור בטון, הוא יעבור מה שאתה רוצה, הוא יעבור. אל תפחדו, תחזקו את הדברים הטובים. הדברים השליליים שמפריעים לכם, אם זה באמת אמיתי שזה מפריע לכם, אתם בסופו של דבר תנצחו. לא יעזור לכם שום דבר, תנצחו. למה אני אומר שצריכים להתמקד באותם הדברים שהם חיוביים בבית? לעמוד עליהם חזק, למדתי את זה מבית המקדש. בית המקדש היה בית שני, הוא היה לפי המסורת 420 שנה, הוא עמד, 420 שנה. אבל בית המקדש, לפי החשבון הכרונולוגי שחלק מההיסטוריונים, לדבריהם הוא עמד 586 שנים. הביאו פעם את המחקר הזה לרב יוסף דוב סולובייצ'יק. היה רב גדול בארצות הברית. אז הוא אמר להם שהוא בדק את זה. חזל ספרו בבית המקדש רק את השנים שבהם העם היהודי שלט. החלק בעם האורתודוקסי ששלט על בית המקדש, רק את זה סופרים. זה 420 שנה. שאר השנים, עד ה-586 שנים, אומר, אז שלטו היוונים, המתייוונים, הצדוקים, את זה לא סופרים. מוריי ורבותיי, יש דברים שאנחנו צריכים בחיים לא לספור. כשאתה רואה משהו שהוא שלילי, כשאתה רואה משהו שהוא לא בריא, כשאתה רואה משהו בבית שהוא לא מושלם, זה לא חלק מבית המקדש. זה לא חלק מהשנים של בית המקדש, זה לא חלק מהזמן של בית המקדש, את זה לא סופרים, עם זה לא מתבלבלים בכלל, זה לא קיים בכלל. אנחנו שמים את הדגש רק על הדברים החיוביים, על הדברים הבונים, וזה א' ב' של בית, אי אפשר להתקדם בלי זה. אב, לחלק הכי ססגוני, החלק הכי ססגוני בתוך המערכת הזוגית. אתם יודעים שבתור כל אחד מאיתנו יש יצר טוב, יש עוד יצר אחד, שיהיה טוב, אבל בינתיים הוא רק בדרך. מה ההבדל ביניהם מבחינת תכונות הנפש שלהם, יצר טוב ויצר רע, מה ההבדל ביניהם? אז הגמרא אומרת את זה בצורה ססגונית. היה יוסף הצדיק, יוסף הייתה איזו אישה אחת שניסתה לפתות אותו. האישה הזאת הייתה אשת פוטיפר.
בסוף הוא התחתן עם הבת שלה, אסנת, לא איתה. חז"ל אומרים שהיא הייתה מתלבשת הרבה פעמים ביום לכבודו של יוסף. יש בוקר, צהריים, ערב, כל הזמן היא מחליפה בגדים שהוא ישים עליה את העיניים. לומדים בעלי הקבלה והסוד מהגמרא הזאת שססגוניות, אני לא מדבר כעת ססגוניות בלבוש שאישה מתלבשת בשביל בעלה, אני מדבר על ססגוניות שמנסים למשוך לך את העין ביותר מדי צלופנים, ביותר מדי נורות, ביותר מדי למשוך את התשומת לב שלך. הקליפות אין להם קייס אמיתי. לקליפות אין באמת מה למכור, אין באמת מה לשווק. כיוון שאין להם מה לשווק, הם מנסים לבלבל את עצמם, לבלבל אותך באמצעות כל מיני דברים ססגוניים חיצוניים. יש בכל אדם את הצד היצר הרע שלו שהוא מתרשם מהססגוניות. לכל אדם יש את הצד של הנפש האלוקית שלו. הנפש האלוקית היא לא מתרשמת מססגוניות, היא מתרשמת מאיכות, מסולידיות, מדברים מהותיים אמיתיים. אנחנו חייבים להבין שבתוך המערכת הזוגית לכולנו יש את הצד הססגוני שלנו, וזה בסדר, אבל יש לנו את הצד העקבי, היסודי, המהותי, עם הרגליים על הקרקע, היציב, הצד היציב שלנו, לא הצד הקופץ שלנו, לא הצד, איך אומרים, המטורלל שלנו, אלא הצד הרציני שלנו. אנחנו צריכים לראות שכשאנחנו עומדים מול בן אדם, אנחנו בודקים את האישיות שלו, או שאנחנו מסמנים אותו לכאן או לכאן, אנחנו צריכים לדעת שהבסיס, הבסיס הכי ראשוני שאנחנו מודדים את האדם, זה לא לפי הצד הססגוני שלו, כי לא חיים עם הססגוני, זה קליפתי. זה יכול להיות מרשים, זה יכול להיות מושך, אבל צריכים לבדוק האם מאחורי זה יש משהו אמיתי פנימי שהוא היציב, כי החיים הם לא עם היצר הרע, החיים הם עם היצר הטוב. החיים עם הצד הבסיסי של החיים ולא עם הצד הססגוני שלהם. וזו נקודה שהיא נורא נורא מהותית כשאנחנו מדברים על הקשר שבין אדם לחווה, הקשר בין איש לאישה, הקשר הזוגי בתוך הבית. הנקודה האחרונה לפני שאני עושה סיכום ולפני שאני עושה מילות סיום, דיברתי על זה בהתחלה שהקדוש ברוך הוא שימח את אדם וחווה כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, אבל לא אמרתי במה הוא שימח אותם. אז נסגור את הפינה. הוא שימח אותם בזה שהוא הקים 10 חופות והוא עשה להם שמחה וריקודים בכל חופה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. כך אומר המדרש. שימח אותם, היה להם 10 חתונות, אדם וחווה. סידר להם כמה חתונות, בזה הוא שימח אותם. לומדים מזה בעלי המוסר. כל אדם, כשהוא מתחתן, הקדוש ברוך הוא נותן לו המון אנרגיות. המון המון אנרגיות, המון המון שמחה, המון המון עוצמות להתחלה טובה. עכשיו השאלה, מה הוא עושה עם זה? אם הוא הולך לישון, אומר, אוקיי, עכשיו אנחנו כמה שנים, אנחנו רוצים להכיר את עצמנו. כמו יש אנשים שככה אומרים, כמה שנים. אם הוא הולך לישון, אז הקדוש ברוך הוא אומר, חבל, יש פה אנרגיה מבוזבזת, אני אמסור את זה למישהו אחר. אבל אם הוא משתמש, הוא הופך להיות המאושר באדם. ואני רוצה לומר לכם שהנישואים זה פעולה נמשכת, זה לא דבר שהוא רק בערב הנישואים, זה כל הזמן. נישואים זה דבר שמתחדש כל הזמן, והרבי חוזר על זה בשיחות שלו. מכיוון שזה דבר שכל הזמן צריך לחדש אותו, אז אנחנו כל פעם מקבלים אנרגיות חדשות ומקבלים עוצמות חדשות. כל השאלה זה האם אנחנו יודעים לנצל את האנרגיות האלה עד הסוף, האם אנחנו מנצלים אותם כמו שצריך. אז בואו נעשה סיכום, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לשמר את האנרגיות שלנו כמו שצריך, כדי שהמערכת הזוגית תהיה כמו שצריך. דבר ראשון, בכלל, כדי להצליח בחיים, אנחנו כדי להצליח חייבים להתחבר עם הזולת, כי אי אפשר להצליח לבד. לבד זה רק בדמיון. ההתחברות מתחזקת כשהאדם נמצא ברגש, אין לי ברירה, אני חייב לעשות את זה, כי אין לי ברירה. זה עוזר לי לא להתפזר כשאני נמצא באין ברירה. האין ברירה בא מהאין סוף של הקדוש ברוך הוא שעוזר לי להתקדם הלאה. כל חיבור שהוא מצריך שהאדם יהיה איזושהי הכנעה לרצון השם. ברגע שהאדם נכנע לרצון השם, הארץ מתחילה לקפוץ לו, החיים מתחילים להיפתח לו, והכל מתקדם. כל חיבור אמיתי בא בשלבים, זה לא בבת אחת. בהתחלה יש דין,
אחר כך יש ריקבון, אחר כך יש הרגשת חסר, אחר כך צריכים לבנות במבנה שכלי, אבל מצד שני צריך לדעת שהשכל הוא לא הכל, צריך לכוון את עצמנו עם שכל של תורה, ללכת אחרי הכללים שלה וההחלטות שלה, ולא ללכת אחרי כל מיני דברים גדולים דווקא, אלא אחרי דברים מהותיים, תמיד לחזק את היתרונות ואת האמת, ובסופו של דבר הנקודה שאנחנו רוצים להעביר ולתקן תתוקן. אנחנו צריכים לבנות את הדברים לפי הדברים לפי הנקודה היציבה שלנו ולא הנקודה הססגונית. אנחנו לא נבחן את האדם שעומד מולנו לפי הססגוניות שלו אלא לפי נקודת היציבות שלו. ותמיד נזכור שכשאנחנו מתחילים התחלה חדשה והתחלה של חיבור חדש, תמיד יש אנרגיות גדולות, יש עזרה וסייעתא דשמיא, ואסור לנו בשום פנים ואופן לפספס את הסייעתא דשמיא הזאת, משום שהיא נותנת לנו עוצמה חזקה. שלמה קרליבך היה חסיד של הרבי הרייץ, אחר כך תקופה של הרבי, כן? והוא נכנס ליחידות לרבי הרייץ ואמר לו בזה הלשון: רבי, אני אוהב ללמוד גמרא, מה השליחות שלי בחיים, מה אני צריך לעשות? אז הרבי הרייץ אמר לו משפט שאני חושב שהוא מתאים לכולנו. הוא אמר לו: העולם זקוק לרבנים שיכולים לדבר עם האנשים בגובה העיניים, לכן אל תחשוב על מה שאתה אוהב אלא תתמקד במה שהעולם צריך. אל תחשוב על מה שאתה אוהב, תתמקד במה שהעולם צריך. ואני חושב שהנקודה הזאת היא מחולקת לשתיים. דבר ראשון, שהאדם צריך לדעת לא לחשוב על עצמו. דבר שני, שהאדם צריך לדעת שהוא צריך לחשוב על העולם. ודבר שלישי, שזה הרבי הרייץ לא אמר, אבל אני חושב שזה פועל יוצא, מי שיחשוב על מה שצריך, בסופו של דבר יקבל את מה שהוא רוצה. וכל זה נכון ביחס למתוך מסגרת של נישואים. כשאנחנו עומדים אחד מול השני, אנחנו חייבים להבין, אם אנחנו חושבים רק על מה שאנחנו רוצים לקבל, אנחנו הפסדנו את המערכה. אם אנחנו בודקים את מה שצריך, אנחנו מנצחים, ואז אנחנו מקבלים את כל מה שרצינו בסייעתא דשמיא. אז למדנו משהו מאדם וחווה, והסייעתא דשמיא הזאת תלמד אותנו שאנחנו נהיה בני אדם, וזה הכי חשוב.